העולם בו אנחנו חיים, העולם הגלובלי, הוא כמו כת. הוא נחשב בהרבה מובנים לחיים בתוך כת. כל חיים בתוך חברה, לא משנה איזה חברה. כל חיים מול אנשים, גם בתוך המשפחה פנימה. גם בין חברים, בין חברות, גם בתי ספר, גם קבוצות וירטואליות, כל דבר כזה, זה כת, זה סוג של כת במובן השלילי שלה. כל יחס מול בן אדם אחר, יש שם סוג של התנהלות, סוג של דינמיקה. ויש בזה, אפשר לכנות את זה כת. מה הפתרון אם ככה, ולמה זה נראה שזה כת? עכשיו, בהגדרה כת זה משהו, זה קבוצה, שיש שם מנהיג, וכולם הם סוג של בטלים לאותו מנהיג. אין להם חירות, אוקיי? לחברי הכת אין חירות. יש לזה כמובן סוג של יש בזה כמובן כל מיני אופנים של ביטוי, זה לא הכל בצורה אחת, כאילו. אבל תתפלאו לשמוע שגם מי שצופה בטלוויזיה, מי שרואה סדרות, מי שקורא ספרים, הוא גם נתון תחת השפעה מסוימת, לפעמים בלי יכולת להתנגד. ואותם אומנים, אותם אנשי תרבות, הם סוג של יוצרי תוכן, שאין לבן אדם לאן לברוח. אם זה תוכן חיובי, אז מעולה. אבל יש בזה אלמנט של כת. כל מקום בו יש בן אדם שמנסה להשפיע על הזולת, וכל החיים שלנו אנחנו רצופים, גם אם מורה עומדת מול כיתה, גם אפשר לקרוא לזה סוג של כת. כל דבר בעולם, גם פרסומות, הם גם סוג של, הם גורמות לבן אדם להשתעבד אליהם, למסרים. כל אותם אנשים, פרסומאים, וכל אותם אנשים שמנסים להפיק תרבות, וכל אותם, הכל זה סוג של כת מודרנית משוכללת. גם מה שאני עכשיו פה עושה, שאני מגישה את הרעיונות שלי. גם אפשר לקרוא לזה סוג של כת אם אני אהיה כנה. עכשיו, אם זה ככה, אם העולם עכשיו, מה שאני אומרת עכשיו זה קצת זילות למושג כת. למה? כי יש בהחלט כתות שמשעבדות בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים. כאילו, שאנשים נעשים בצורה מתוחכמת, משעבדים את הכסף שלהם, את החירות שלהם, את החירות הפנימית שלהם. אבל בעצם, אז שם זה משהו קיצוני. אז בואו נגיד את זה ככה שהראשי כתות האמיתיות במרכאות, הם לא יודעים להסתיר את זה שהם ראשי כתות. אבל שאר האנשים שמנסים להשפיע עליכם, עלינו, הם עושים את זה בצורה מוסווית, מתוחכמת. והשאלה איך אפשר לצאת משם? איך אפשר להינצל מההשפעות של האנשים? הרי מילדות, גם שההורים אומרים לנו, ההורים שלי באופן אישי, לא, סתם, אני לא באה לדבר על ההורים שלי באופן אישי, אבל גם שההורים, או שמורים, או שקרובי משפחה, או שלא יודעת מה, באים להגיד לילד הקטן, אתה ככה ואתה לא יודע ואתה כן יודע, זה גם סוג של השפעה, של שיעבוד, להשתעבד. למה, גם אם הבן אדם המבוגר מאוד מאוד חכם, למה שהוא יגיד לילד אתה כזה ואתה כזה, למה לתייג אנשים?
כל צורת כל העולם הווירטואלי, הטיק טוק, כל זה כתות מודרניות ואנשים לא מודעים לזה. העולם הוא בהחלט מופעל בצורה מאוד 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 של שיעבוד טוטלי של כולנו לכל שטח בחיים. זה קצת נשמע עצוב, זה נשמע מייאש, השאלה איך אפשר להיות משוחררים באמת. איך אפשר להיות משוחררים מדעות? איך אפשר ללכת ברחוב בחופשיות מושלמת בלי לחשוב על הדעה של הסביבה עלינו? איך אפשר להתנער מכל אותם אמירות ששמענו על עצמנו, שאנחנו אמרנו לעצמנו? שאנחנו כאלה וכאלה, ושאנחנו וכולי. איך אפשר להיות בני חורין אמיתיים? בלי להיות משועבדים לאף אדם. לאף אדם. להיות כמו ציפורי דרור. להיות משוחררים. זו שאלה שאני שמה לכם אותה פה. דרך אגב, הדברים שאני אומרת, אולי אני הצגתי אותם בצורה קצת קיצונית, אבל אני לא היחידה שאמרתי, שאני אומרת אותם, הם נאמרים בכל מיני וריאציות, שכולנו משועבדים. ובאמת השאלה, איך אפשר להיות משוחררים באמת? בלי המקום הזה בו אנחנו כל הזמן מצפים מהחברה לאיזה פידבק, למשהו, מעצמנו. כאילו, כל הזמן לימדו אותנו, נגיד, שמצטיין זה הדבר החשוב, ואם אתה פרופסור אתה וואו, ואם אתה מרוויח ככה כסף אז אתה נחשב, ואם אתה וכולי וכולי, ואם אתה מפורסם אז אתה צריך לשאוף להגיע לשם, וכולי וכולי. כל מיני אמירות שממש ממש לא נכונות, שגורמות לאנשים הרבה תסכול. ולא רק זה, גם מכניסים לנו לראש, הכניסו לנו כל הנורמות החברתיות. עכשיו, למרבה הצער, אנחנו עומדים מול כל המצב הזה בתור בני אדם, ואנחנו רוצים להיות משוחררים. זה לא למרבה הצער, אבל המצב, זה חשוב להיות מודעים אליו. והרצון הזה להיות משוחררים, פשוט להתהלך כמו בצורה חופשית פנימית. אנחנו לא אמורים לעשות דברים מוזרים ולהשתולל ברחובות אם אנחנו לא רוצים, כאילו, זה לא מה שנדרש מאיתנו כדי להיות משוחררים. מספיק לנו שיהיה לנו את המקום העוצמתי הזה, הפנימי, בו אנחנו מרגישים הכי טוב עם עצמנו. בו אנחנו אוהבים את עצמנו, אנחנו מקבלים את עצמנו, אנחנו מבינים שגם אם אנחנו לא מי יודע מה, אוקיי? אנחנו לא מושלמים, יש לנו חסרונות, לפעמים אנחנו מביכים, לא משנה, זה בסדר, הכל בסדר. הכל בסדר, אנחנו מעולים, ואנחנו לפעמים טועים, וכשאנחנו מגלים שטעינו, אנחנו מתקנים את הטעות וממשיכים הלאה. אנחנו לא יכולים להיות מושלמים, אנחנו כן יכולים להתפלל שמשמיים ינחו אותנו בדרך הנכונה. אנחנו יכולים לקוות, אנחנו יכולים לרצות, אנחנו יכולים להבין, אבל כן לחיות את המקום הפנימי הזה, בו אנחנו מחוברים לעצמנו בכנות, באהבה, בהכלה, בהערכה עצמית לעצמנו, ברצון להתקדם כל הזמן. אנחנו יכולים להתקדם, וגם אם אנחנו לא מתקדמים זה בסדר, הכל בסדר, כאילו המקום הזה בו אנחנו רוצים לצמוח, וזה בסדר אם אנחנו לא צומחים, ואם אנחנו לא רוצים, כאילו אנחנו לא צריכים להיות משועבדים לנורמות או למה שהסביבה אומרת לנו, אלא לחיות את עצמנו באמת, אבל ממש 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 באמת. והדבר הזה אנחנו נוכל להגיע אליו על ידי לפעמים להתנתק מכל העמולה שמסביב. מכל העמולה, כאילו מצד אחד אנחנו חיים בתוך חברה, אנחנו צריכים לכבד מאוד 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 את הסביבה שלנו, אבל לעשות את זה מתוך חיבור לעצמנו. אף אחד לא יכול לכפות עלינו להישמע אליו,
אנחנו צריכים להיות מחוברים לעצמנו ומשם לפעול ומשם להתקדם. ואנחנו יכולים להמשיך להעריך את הזולת. ככל שאנחנו מחוברים לעצמנו, אנחנו יכולים להמשיך להעריך את הסביבה ואת הזולת. אבל מתוך נאמנות לעצמנו, דבר ראשון, אנחנו. ובאמת, כל אחד יכול, בתכלס בקט הזאת, העולמית, כמו שהגדרתי אותה, אין בזה דברים כל כך גרועים, כי פשוט צריך להיות מודעים לה, צריך להיות מודעים עד כמה הפרסומות מנסות להשפיע עלינו, עד כמה האנשים שסביבנו וכמה הדינמיקה כל כך נוכחת, וככל שאנחנו יותר נתקדם אנחנו נוכל לשנות התנהלויות מסביבנו ונוכל להתקדם, וככל שנהיה מודעים לעצמנו ונאפשר לעצמנו, נגיד כן, לפעמים אנחנו מנסים להשתלט, לפעמים אנחנו מחפשים להיות שמישהו יתמוך בנו, וזה בסדר, זה בסדר, הכל בסדר. כל עוד אנחנו מודעים לעצמנו ואנחנו משתדלים להיות בסדר, אז הכל בסדר. עכשיו, אחרי כל מה שדיברתי והסברתי, נשאלת השאלה המתבקשת, איך להתנהל מול בני אדם, מול העולם, אוקיי? מתוך איזה מקום, הרי אנחנו כן צריכים להאזין לאנשים, אנחנו כן נחשפים לתכנים, אנחנו כן רואים פרסומות, אנחנו כן קוראים מאמרים, אנחנו כן שומעים, אנחנו כן מנהלים אינטראקציה עם בני אדם. איך אנחנו יכולים, אם ככה, להתנער מכל השיעבוד הזה שקראתי לו סוג של קאט? התשובה היא שבכל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו צריכים לבוא כשאנחנו מקשיבים למישהו, שאנחנו לוקחים ממישהו איזה מסר, איזה מאזינים להרצאה, קוראים מאמר, אנחנו מתנהלים מול בני אדם, גם בתוך המשפחה, גם בעולם מסביב, בכל מקום אנחנו צריכים להתייחס לעצמנו כדבר מרכזי, אוקיי? אנחנו הראשונים, אלה שאנחנו מאזינים להם, אלה שהם נמצאים מסביבנו, לא משנה, הם המשניים כלפינו, אוקיי? כמובן שהם ראשונים כלפי עצמם, אבל כלפינו אנחנו צריכים לדעת לסנן. לא כל דבר שאומרים לנו מתאים לנו. לא כל בן אדם, אנחנו צריכים באמת לתת לו להיכנס לתוך הלב שלנו, לתוך האישיות שלנו. לא. כל אדם כבודו במקומו מונח, הוא אישיות בפני עצמה, אנחנו יכולים לקחת ממנו את הדברים שעושים לנו טוב. אנחנו מאזינים למישהו, לוקחים ממנו את מה שעושה לנו טוב, מה שגרם לנו לחשיבה טובה. לא צריך לתפוס את כל הדברים של כל הבני אדם, גם אם זה בן אדם מאוד מאוד נחשב, כתורה למשה מסיני. אנחנו לוקחים מהבן אדם, זה מתאים לנו, זה מתאים לאישיות שלנו, זה מתאים. כמובן, מה שאני אומרת זה דברים ידועים, אבל אני רק מנסה לחדד את זה יותר, שאנחנו לא יכולים להימנע לגמרי מכל הדינמיקה, מכל היחסי אנוש. אנחנו לא יכולים להתנער, אנחנו חיים בתוך קהילה, אנחנו חיים בתוך עולם. אנחנו כן יכולים לשים את עצמנו במרכז ולהגיד זה טוב לנו, זה לא טוב לנו. כמובן הכל בכפוף לחוקי התורה, שזה דבר ראשון. חוקי התורה הם היחידים שנותנים לנו את האפשרות להתנער מכל שלטון שהוא ולשים מול עינינו את השלטון של הבורא יתברך, שהוא טוב ומיטיב לכל. ובהחלט אנחנו צריכים דבר ראשון להיות קשובים לעצמנו. אנחנו הראשונים, אנחנו אלו שכל אחד הראשון לעצמו, וכמובן הכל מתוך כבוד מוחלט לבני אדם שסביבנו, לא צריך לזלזל באף אחד. אנחנו יכולים לכבד את כולם ולכבד את עצמנו. אנחנו נמצאים במקום הראשון שמחובר לעצמו, והאנשים מסביבנו באים לנו טוב לנו איתם. אנחנו ניקח מהם מה שצריך, אנחנו נאזין לאיזה מסר, הכל בצורה שמותאמת לנו. וזה כל היופי של מה
של החשיבה הזאת שבאה לומר, כל אחד מאיתנו הוא חשוב, הוא חשוב, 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 והוא שווה ערך לזולת, ואין כזה בן אדם שהוא עליון מעלינו. מעלינו נמצא רק בורא עולם. תודה רבה, כל טוב.